מה קורה חברים? ערוץ גורשטמפלי ממשיכים עם המסע לחלל, הגענו סוף סוף לירח. סוף סוף בדרך כל כך קשה ומטורפת, הגענו בסופו של דבר לירח במעלית הזאת, ירדנו. אני אעביר את זה כי זה ראינו כבר. בעיקרון פעם שעברה עצרנו פה, בדיוק על המיטה, היא הלכה לישון, עכשיו היא קמה, התלבשה והכל בסדר, וזה מה זה מיטה? זה למה, כאילו פה, פה הילד היה גר. פה הילד היה יושן, ופה האמא הייתה יושנת עם האבא, וזה המקום העבודה שלהם. פה הם היו עובדים, כל החבר'ה היו עובדים פה, ופה למעלה יש עוד איזה מקום של משהו, לא יודע. בקיצור, הגענו לירח. הגענו לירח, הגענו פה למקום הזה שהם היו עובדים, כל האנשים. זה כל המתחם הגדול הזה. ובואו נסרוק אותו, נראה מה יש פה, מה אין פה. ניכנס לכל החדרים, נראה מה מימום. בואו נתראה איזה חדרים יש להם. זה עם תמונה בכלל. איזה דוקטור משהו. זה עם תעודות, לא הפריירים היו פה. כל מיני מכתבים, כל מיני דברים, כל מיני אינפורמציה, מה קרה פה ומה ממומו. אבל פה אתה רואה, זה שירותים בטח, נכון? זה שירותים. פה אתה רואה, יש להם סלון קטן, חדר, שינה, קטנצ'יק ושירותים, וזהו, זה כל הסיפור. אין הרבה... מקום מחיה פה במקום הזה, כמו בצוללת. כל אחד יש איזה מטר וחצי וזהו. זה כל הסיפור. אותו דבר פה. פה קצת יותר מרווח, סלון, קצת מיטה, קצת עניינים, קצת זה, חישובים, מחשב, טלוויזיה גדולה, וזהו. בסה, בסה. בסה לגור פה, בסה לגור פה. בסה לגור פה. פה הכל באדום, פה הכל בלגן, עדיין הכוח הוא ממש בקושי, ממש בזה, הכל פה באדום, הכל פה בבלגן. בקיצור, צריך לסדר נראה לי עכשיו את כל הדברים האלה. אופה, תראה, זה מגניב. אשכה ירח. מה זה הפלטפורמה הזאת? זה משימות? אני מנתה מסתובב, הגעתי לפה נראה לי פעם ראשונה, הגיע לפה פעם ראשונה, היא לא יודעת בדיוק מה צריך לעשות נראה לי. בדיוק כמו שאני ואתה לא יודעים מה צריך לעשות, אבל מנסים להבין. ומה זה זה? זה משהו אדום? זה מה זה? תשמע, הם בנו פה אחוז שילינג, דבר כזה לבנות, זה משהו מטורף. אופה, הולוגרמות. הגענו לטכנולוגיה של הולוגרמות כבר, אוקיי. הגענו לטכנולוגיה של הולוגרמות, זה מה זה? משהו עם הכדור הזה, מה זה? וויליאם, מה זה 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 לזה? It's time. The ships will be ready soon. You can't be serious. I don't know how you plan to fix this mess, but you'd better do it now. That won't be necessary. Come with me. You are serious. Well, have you lost your mind? איבדת את הדבר, את הראש? אי אפשר לעזוב את המקום הזה לבד? Not with the MPT signal still offline. People on Earth depend on... הם עזבו, שהיה את הבלגן הזה, הם עזבו. Those days are over. We have to start the long journey ahead. That was the agreement. The ship was supposed to be our last resort. We didn't give up the first time, and we are not giving up now. When the network is back online, we can provide Earth with power again. We are close, William. No, we're not. We're not close at all. If you still think we can power the entirety of Earth with the MPT, you're more delusional than I thought. We have one last hope, and it's outward. Now get ready, because we're going. I'm not leaving, Will. Not like this. היא לא רוצה לעזוב, הוא רוצה לעזוב בכוח. קח אותה לזה, אופה, תראה, תראה, ספרינט. זה באמת? זה הפרופסור הזה, הוא לא יודע מי שזה יהיה, זה בטח בעלה או מה, או חבר שלו, משהו כזה. הוא רוצה לעזוב את המקום הזה כמה שיותר מהר, כי הוא רואה שיש פה בלגן, והיא מתעקשת להביא את כל החשמל ואת כל הדבר הזה לכדור הארץ, אבל הוא מסרב, מסרב ומסרב. בטח הוא ראה שיש פה משהו מסריח. שמע, אם יש פה משהו מסריח, תכלס, יש לך כל כך הרבה אנשים של כדור הארץ שסומכים עליך, ואתה עושה פשלה כזאת, אבל חוץ מזה, מה יש לך לעשות? אם אתה רואה שיש משהו באמת מסריח, מה זה, איפה הגעתי? אני לא יכול לצאת מפה עכשיו, אתה רוצה? מפה נכנסתי. ו? אולי זה משהו עם הכדור הזה, אני צריך לקחת אותו? כן? צריך לקחת את הכדור הזה ולשים אותו איפשהו, בטח זה עכשיו ינחה אותי. הוא ראה בטח שיש פה משהו מסריח, והוא החליט פשוט לעזוב, והבחורה הזאת לא רצה לעזוב. אבל מה לעשות? אם אתה רואה משהו מסריח, אין מה לעשות.
זה לא יודע, אם אין לך אופציה לסדר את מה שאתה צריך לסדר, אז מה יש לעשות? מה יש לעשות? איפה אני צריך לקחת את הכדור הזה בקיצור? מה זה? בטוח לא לפה, זה לשם. הכל פה סתום, הכל פה סגור, אז בטח לשם. מה זה זה? בטח לתיקון. צריך לקחת אותו לתיקון. צריך לתקן את הדבר הזה. הכדור הזה בטח הולך להנחות אותי או משהו כזה, רוב הסיכויים. צריך לשים טוען לשם ולתקן אותו. פה? רגע, חכי, חכי שנייה. הנה, הנה, אני מסדר. אופה, לחיצת כפתור, נו מה? לא? צריך להכניס כוח? הנה, צריך לפתוח פה כל מיני חרטות כאלה, לא? 1, 2, 3, צריך כל מיני דברים פה. זה מה זה? ו? צריך להרכיב על הדברים, לא? צריך לחפש עוד כל מיני חלקים בשבילו, נראה לי. נו, צריך לפוצץ את זה. רגע, איך עושים את הלייזר? היא לא יכולה לראות? צריך לתקן אותו, הבנתי. הנה, הנה, חיכי חילוף. זה תיקח, יופי, צריך להסתובב פה, לקחת כל החלקי חילוף. זה מעבדה, עכשיו הבנתי, זה מעבדה של הכדור הזה, פה הם מתקנים אותם. צריך לאסוף את כל החלקי חילוף. וללכת לסדר אותו, זה מה זה המכשיר הגדול הזה. צריך ממש פה ככה להסתובב בין השולחנות, בין העמדות האלה ולחפש את הדברים האלה, את הציוד הזה. יכול להיות שכבר אספתי את כל מה שאני צריך, אבל לא נראה לי. מה זה המגנטים האלה? צריך להשביט את זה. למה אני שובר את זה? אני לא יודע. אבל בטוח צריך לשבור את זה. ו? בטוח הייתי צריך לשבור את זה כי אופציה אחרת אני לא רואה. אופה, מה זה? זה, זה. נו, יש לי חלק. מה עכשיו צריך להרכיב? עדיין לא? אספתי איזשהו חלק, מה הוא רוצה? אולי שם אני אחפש? אולי פה יש חלקים? הנה, יש פה מלא חלקים, קחי. זבלה. לא? זה לא החלקים שאת צריכה? עכשיו אני יכול. עכשיו יש לי שתי חלקים שאספתי, עכשיו אולי אפשר להרכיב, צריך להכניס את זה בטח לשם, זה נותן לו כוח, זה נותן לו פה, זה נותן לשם, הנה כל החלקים, מצוין. 1, 2, 3, 1 זה זה, אחר כך 2 זה עם העיגול ואחר כך עם השפיץ. זה. לא? מה זה זה לא? 1, נו, זה צריך להיות פה, מה אתה מחרטט עליי? זה צריך להיות כאן. ככה. מה לא? אולי זה בזווית כזאת? חרטה, זה אמור להיות ככה, אני אומר לך בוודאות. אתה מסתלבט או מה? הנה, לפי התרשים אומרים לך את הדבר הזה להכניס. אולי זה צריך את רשעה, אולי זה צריך את זה, אולי מפה צריך להתחיל? מזה אולי צריך להתחיל?
לא? איך זה צריך להיות, אני מבין. לפי הציור, אחד, זה הדבר הזה, זה ראשון, זה שני, זה שלישי. זה, רמובת הזה, עשיתי. נו, זה עשיתי. מה אתה רוצה? איך אני אמור להכניס את זה? ככה. אתה מסתלבט? יש שם את הדברים האלה, איך צריך להכניס את זה? הנה, הנה, זה, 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 תיקח את זה כבר, איפה? אתה רואה יש פה סימונים כאלה. עם הסימונים האלה כאילו צריך ככה לדחוף את זה, נכון? אם אני מסתכל ככה, כן. או, הנה, קלטתי את הסימונים, מצוין. עכשיו, זה עשיתי, עכשיו מספר 2 זה אחרת הזה. עכשיו, זה כאילו צריך להתכנס, צריך ככה להפוך אותו, ככה. טוב מאוד, ועכשיו זה צריך להיסגר עליו. זה צריך להיסגר עליו בזווית כזאת. עכשיו לסגור את החרטה הזה. טכנאי או לא? טכנאי או לא? מה? ללכת ל... או פה צריכות חלקים. צריך עוד חלקים, וואו, תראה כמה דברים, 1, 2, 3, 4, מלא חלקים צריך, וואו, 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 צריך להוציא את כל החרטות האלה? צריך לאסוף 1, 2, 3, 4, 5, 6 חלקים. 5 דיסקיות ועוד איזה חלק אחד כזה. מאיפה אני מביא את הדברים האלה? זה מה זה? זה לא. צריך לאסוף דיסקיות, מסתכלים טוב טוב איפה הדיסקיות האלה. זה לא מעניין. זה לא הזמן עכשיו להתעסק עם השטויות, אין לי דיסקיות. יופי, זה לקחתי. זה כל הנגלה של הדיסקיות או מה? פה מה זה הדבר הזה? וואו, פה נצטרך להפעיל את זה נראה לי. פה נצטרך להפעיל את זה בדוק. תשמע, להיות אסטרונאוט זה לא קל. להיות אסטרונאוט זה ממש לא קל. משהו עם הדברים אני צריך להפעיל אותם בטוח. אם אני אספתי את כל הדיסקיות, אז עכשיו אני יכול להרכיב את החרטה הזה. יופי. וואו, מיליון דיסקיות? כמה? צריך להתחיל מהאחרון. לא? איפה להרכיב אותם? לפי ההיגיון, קודם כל זה זה, נכון? ועל זה אתה... ועל זה מתלבש כל הדיסקיות. אוקיי, עכשיו זה... דיסקיות עם עיגול, דיסקיות עם עיגול, דיסקיות עם עיגול, שזה עיגול עיגול, וזה גם עיגול, יותר שטוח אבל, זה משהו שטוח, זה, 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 רגע, צריך לסובב את זה בזווית כזאת, ככה, ככה, כן, מצוין. עכשיו זה אחד יותר גדול שזה זה בטח. זה צריך להתחבר על השיניים. אבל צריך לסובב אותו. ככה. כן, מצוין. עכשיו כזה צריך את זה נראה לי רוב הסיכויים, נכון? לא, זה עם עיגול אחד, עם עיגול אחד, איפה זה? זה קופסה כאילו שנסגרת עליו. איך היא נסגרת? אני לא יודע. לא, זה לא זה. זה צריך להיות עיגול ועיגול. עיגול ועיגול. זה האחרון, שתי עיגולים. זה האחרון נראה לי. זה?
זה אוקיי. על זה מתיישב. על זה מתיישב משהו עם עיגול, שזה זה רוב הסיכויים, או שזה האחרון, זה מה שסוגר אותו. איפה העיגול היה? אחת, שתיים. ככה, ועל זה מתיישב החרטה הזה. טוב מאוד. בוא'נה, אני יכול להיות מהנדס. מה אתה רוצה? סגרתי את כל הדברים. זהו, סגור את החרטה הזה. יאללה. זהו? עכשיו אני הולך ללחוץ על החרטה הזה, נכון? על המחשב. בוא נה, אני יכול להיות מהנדס החושילינג, אני אומר לך, אני יכול להרכיב דברים ורובוטים ואני יכול ללכת להיות אסטרונאוט. עכשיו כביכול, מה זה, הכנסתי לו... אופה, הכל באדום. כל הכוח ירד, יופי, עכשיו צריך ללכת להרים את כל הכוח, נכון? אז הרם, משהו, אין כוח, תראה איזה דבר הזה, שבר את כל הכוח. בוא לפה אתה, נו, מה עשית? מי זה, מה זה בכלל? איזה רובוט שאמור לעזור לי, אמר? יא, איך בניתי אותך? איך בניתי אותך? תיקנתי אותך. הוא סורק אותך, הוא רואה שאתה ידיד והכל בסדר. או, כן, תלטף אותו, תלטף אותו. תלטפי אותו, זה כלב. כמו כלב קטן. אופה. ואני יכול לרחף? לא. אה, עכשיו בטח אני צריך להיכנס לחרטה הזה. צריך להיכנס לחרט הזה, להדליק את הזה. איזה שקוף זה, אה? כן, קצת לשלוט בו, אבל עכשיו... קצת לשלוט, אני נוסע אחורה. עכשיו אני נוסע קדימה. קדימה הוא לא עולה למעלה. אין, עכשיו בסדר. לאן עכשיו צריך ללכת? נו, אתה רציני? מה זה כל הדרכים? הלאה, מפה אי אפשר, מפה אי אפשר. צריך להדליק את החשמל. יש לו ידיים או זרועות או משהו כזה שבעזרת הזרועות האלו יכול להשתמש בכל הדברים האלו? שאיך זה עובד עכשיו? איפה אני? הנה אני. צריך... מה זה הדברים האלו? מה זה? זה אנרגיה שמעביר, אוקיי, ו... לאן זה הולך? צריך להסתכל? צריך לחפש את החרדות האלה עכשיו. קלה קלות, קלה קלות. זה אתה, כן. ו... אוקיי, עכשיו מה? סידרתי אותו, סידרתי את המתח, סידרתי הכל, עכשיו בטח צריך ללכת ולדבר איתו או משהו כזה. עכשיו יראה לי את העתיד, מה היה פה לפני כן. נו, תראה לי, מה אתה רוצה להראות לי? איזה סיפור אתה רוצה לספר לי? This is Isaac. Hi. I'm not sure if this message will ever reach you. אייזיק, מי זה אייזיק? זה איזה מדען. I don't think it will. But I'm trying anyway. We haven't spoken since the argument about Kathy. I want you to know that she's safe and well. This message will be the last you'll ever get from me. זה ההודעה האחרונה שתקבלי ממני. הוא בורח. Probably something you'll never understand. Hell, I barely do. If someone ever finds out what happened here, know that I did it for her. For your sister. To give her a chance. But you'll do great. You'll do great things. Take care. And I love you. הוא נפרד משתו בטח. הוא נפרד משתו, הוא מספר לו את כל הסיפור שהיה פה.
שאם מישהו ימצא את זה ויגלה מה היה פה, ניסיתי את כל המקסימום שהייתי יכול לעשות וביי ביי. זה מה שהוא אומר. זה מה שהוא אומר בגדול. הבן אדם... מה, צריך לעקוב אחריך או מה? או שאתה עוקב אחריי? הוא עוקב אחריי, אוקיי, הוא עוקב אחריי, ומה עכשיו? להדליק את הכוח? אה, לא, זה כוח הדלקתי. עכשיו עם החרטות האלה אני יכול לפתוח את הדלתות, בוא. יש הרבה דלתות שאפשר לפתוח עכשיו נראה לי. כמו למשל הדלת הזאת שם. למשל הדלת הזאת שם. בוא, פתח את הדלת. פתח את הדלת. יש מצלמה, אתה רואה בעזרת המצלמה, אז סורק אותו, אופ, ופותח לי את כל הדלתות. יש פה מלא דלתות שהיו סגורות ועכשיו אפשר לפתוח אותן. אופה. חזרתי להתחלה, מצוין. צריך להבין עכשיו מה צריך לעשות. בטח לגשת למחשב ולראות מה קורה, נכון? שזה זה, אופה, הנה מתח, צריך להדליק פה מתח, זה כבר אני רואה. כבר אני רואה שצריך פה מלא דברים כאלה בשביל להדליק פה את כל החרטות, כי המחשב לא עובד, הנה בבקשה. המחשב לא עובד, צריך לחפש קופסאות. צריך לחפש את כל הקופסאות האלה. בוא איתי, הנה יש לך אחת כבר יש. אם אני פותח את זה, הדלת שם נסגרת, נכון? כן, יופי, הדלת הזאת אני לא צריך אותה, מצוין. אני צריך עכשיו איזה דלת? את זאת למשל, בוא נלך את דלת מספר 2. זה דלת מספר 1? לא, דלת מספר 2, מה? זה סגור, אני צריך עוד אחד כזה. איזה חרטה. פה מה? פה אני צריך אחד, יופי, בוא נלך לכאן. צריך למצוא עוד אחד כזה בשביל לפתוח את הדלתות האלה. אופליין, כן, אופליין, צריך שתיים כאלה, אני לא יכול, אין לי בינתיים שתיים כאלה, יש לי רק אחד, אני דוחף אותו פה. אולי פה יש משהו, אולי פה יש איזה אחד כזה שאני יכול לקחת אותו ולהביא אותו לפה בגדול, ואז לפתוח את הדלת מספר שתיים, מה זה פה? אופה. מה זה הקרן הזאת שם? משהו מפחיד קורה שם. כיסאות? מי זרק את הכיסאות האלה? תראו, הוא מתביית עליי. למה אתה מתביית עליי? לא הבנתי. הנה זה. שזה מה? מה קרה פה? לא הבנתי. כל הדלתות נסגרו, למה? פה גרו אנשים, פה חיו אנשים. צריך לקחת את הדבר הזה, אוקיי. צריך להגיע לדבר הזה. יש פה איזה רובוט או משהו שיורה בי כל הזמן. זה מה? קוד, צריך קוד. מה הסיסמה? צריך לחפש עכשיו את הסיסמה. בוא נחפש את הסיסמה. בוא נחפש פה למטה איפשהו את הסיסמה. צריך למצוא איזה פתק עם סיסמה של הדלת שם. סורקים, בוא נסרוק. בוא איתי. בוא איתי נעבור פה, נעשה סריקה, נראה שאין פה איזה פתקית, מישהו... פה ישנו אנשים, נו, מה אתה מנסה להסביר לי? פה ישנו אנשים, בגלל שהתחיל כל הבלגן הזה, אז באו לפה כולם והתחילו לישון פה. פה יש את הקוד? לא. מחפשים את הקוד, מה לעשות? מצאתי את הפתק הזה, בפתק הזה באחד התאים רשום שבמקרה חירום אתה צריך להשתמש בתאריך בנייה של ה... מונובוסט הזה, לא יודע מה זה מונובוסט, נראה לי זה מונובוסט, זה? אתה מונובוסט? בתאריך לידה שלו בשביל להיכנס לדלת הזאת נראה לי. מה התאריך לידה של מי? מה זה מונובוסט הזה? מונובוסט, מה זה מונובוסט? אולי פה משהו? 2-0? הנה מונובוסט, איזה דבר. 2-0-3-2, 2-0-3-2, 2-0-3-2, זה היה פשוט. 2-0-3-2, בוא נראה.
2 2 0 3 2 מצוין. עכשיו צריך להבין איך עוברים את הטבע הזה שיורה. אם עכשיו אני עובר, הוא יורה? איי, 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 איי. ציר בריצה. איך פגעת בי? אני פה. כן, אבל צריך איכשהו נעתק... יופי, אני נעתק אותו, כי ברגע שאני יוציא את הדבר הזה... זהו, זהו, זהו. עכשיו אני מוציא את החרט הזה וזה מנתק אותו. זהו, מחבר. טוב מאוד. קטלני, עכשיו צריך לעבור לשם. למה עשו דבר כזה שיורה בכל מיני אנשים שבאים לפה? מביאים זה טכנאי שצריך להגיע לפה והוא לא יודע לרוץ. אז מה? הוא מת כאילו? איזה דבר דפוק זה? יציאה מפה. עכשיו אני יכול לפתוח את הדלת ההיא. מונובוסט. זה לפה. זה פתחתי, נכון? אין פה עוד כאלה חרטות, יופי, רק את זה. זאת הדלת, מה שאנחנו צריכים. זה אחד, זה שתיים, ופה אחד. אופליין, אופליין, כן, עכשיו יהיה אונליין, אל תדאגי. מונובוסט. הנה, עכשיו מונובוסט. הופלה, והדלת נפתחה. מצוין. כמה חליפות? יש פה מיליון. וואו, וואו, מה זה האנגר הזה? זהו, בינתיים עד לפה. אני רואה פה... אופלה, נראה לי הולכים לצאת בחוץ פה. נראה לי הולכים לצאת בחוץ, להסתובב בירח, שזה יהיה קטלני רצח. את זה נראה בהמשך. אני כבר מחכה לראות מה יהיה פה, וכמובן שאני אשחק עכשיו עוד פרק, ונראה איך אנחנו יוצאים בחוץ, רוב הסיכויים. אז נתראה בהמשך, ויאללה ביי.